עבדים היינו, אתה בני חורין בני חורין. שלום לכם, שלום לכולכם. אני קברניט מספינה אחרת. באתי להחליף רק לתוכנית הזאת, הקברניט הקבוע שלכם. הלו, עודד תאומי. שמי יוסי גרבר. ובכן, נתחיל בתוכנית. אנחנו עומדים בסימנו של חג הפסח. לא נספר לכם על יציאת מצרים, אבל נעסוק בנושא שהוא קרוב מאוד ליציאת מצרים, אפילו מזכיר את יציאת מצרים. אך מדוע שהרבה במילים? אני אקרא לכם שיר. אקרא לכם שיר שכתבה מרים ילן שטקליס, שנקרא תפילה. את התפילה היא שמה בפיו של הילד דני. תפילה. שלום עליך, אדוני. אני דני. אתה זוכר אותי בוודאי. הלא אתה זוכר כל כלבלב עיוור, וכל יתוש על קיר אינך מכיר. ואני דני, מחר בן 8 אני, אינני רוצה את נובע, אינני רוצה כדורגל, ואף לא אופניים, אדוני בשמיים. רוצה אני דבר אחד, ורק הדבר הזה בלבד. עשני אדוני, עשני בן ליל, עשני גיבור חיל, גיבור לבליחת, לבלי פחד. כמו מתתיהו עשני, כי יהודה המכבי עשני. למדני אדוני, תלמדני היות גיבור, כי אני צריך לקנות אווירון, 170,000 טון, וכנפיו כענן פורס על שמיים בסתיו, עם סולם, לא סולם סתם, כי עם ארוך, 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 מן השמיים שרוך, מתפתל ומתפתל, ושתרצה, הסולם מתקפל, ועליו כתוב לאמור, בזהב ולא בשחור, פה עולים יהודים אל ארץ ישראל. כל אות ואות גדולה ונבדלת, למען תקרא כל ילדה וכל ילד. ובסולם יעלו כולם, ילדים וילדות ואנשים, וגם הזקנים, הזקנים הישישים, בגרמניה, בפולניה, ברומניה ובצרפת, באפריקה ובאמריקה, ובעוד ארץ אחת, שכחתי מה שמה. וכל מקום בו שם יהודי נשמע, יעלו בסולם כולם, ואביהם אלינו, אל ארץ ישראל ארצנו. עשה הדבר הזה בלבד. מה לך? לך לא אכפת, הלא אתה כל כך גדול, הלא אתה יכול הכל, ואני מבקש כל כך, כל כך. אני דני, בירושלים, על הגג. בבקשה, אל תשכח. זאת הייתה התפילה שכתבה מרים ילן שטקליס. התפילה הזאת נכתבה לפני שנים רבות. לא בזמנו של משה רבינו, אלא בזמן שאני עצמי עוד הייתי ילד בגילו של דני. ואז כולנו קיווינו והתפללנו שיבואו יהודים מכל הגלויות שיבואו הנה לארץ ישראל. וכמו משה רבינו בשעתו,
גם אנחנו ביקשנו, שלחנה את עמי. היו שרים את השיר הזה בצורה קצת אחרת. את השיר הזה בצורה קצת אחרת? כן. קודם כל, נשאל אותך ילדה, מה שמך? פלינה. פלינה. והכנת אצלכם בבית? ברוסיה. ברוסיה, פלינה. שרו את השיר הזה בצורה אחרת. את עולה מרוסיה, נכון? כן. טוב, קודם כל, את מוכנה לשיר לנו את השיר הזה בצורה האחרת שאת מספרת עליה? כן. כן? בבקשה, פלינה, תשירי לנו. פרעונו פרעונו גבריו, אתפוסי נרות מוי, אתפוסי נרות מוי, אתפוסי נרות עברי, כי נרות נוסוויו, אתפוסי נרות נדירי, נרות נפגי בין נוסוויו. יופי, יפה מאוד פלינה, תודה רבה. פלינה, את שרת לנו את השיר הזה ברוסית? וסיפרת לנו שעלית מרוסיה. מתי עלית מרוסיה? ב-1971. 71, כלומר בערך לפני 4 שנים. כן. יופי, ואת מוכנה לספר לנו קצת על זיכרונות שלך, מהגולה שלך מרוסיה, זיכרונות של חג הפסח? הייתה לנו מכונה, ברוסיה אסור, זאת אומרת אין כמו שאנחנו הולכים לסופרמרקט, קונים מצה, זהו, יש מצה, ברוסיה אין כזה דבר. אז ברוסיה הייתה לנו מכונה שסחורים בבצק והיא הייתה סחורים בבצק ואז כל הדדים והדדות שלי היו חותכים את המצות ואחר כך היינו שמים את זה בתנור וכשזה היה כבר נפה אז היינו לוקחים את זה בעת כזאת ומוצאים מהתנור. Yeah. היה לכם תנור בבית ואפיתם בו מצות משום שאי אפשר היה לקנות מצות. כן. פלינה, את מוכנה לספר איך קרה שעליתם ארצה למדינת ישראל? לאבא שלי היו חברים שהם אהבו מאוד את הארץ וכל הזמן דיברו עליה וככה שמעתי על ישראל ואז החלטנו לעלות לישראל אחרי מה שקרה שחבר של אבא שלי כמעט חטף מטוס אז עלינו לארץ. והחבר של אבא נשאר שם? כן, יש לו אישה וילד, הם בארץ.
והוא שם. מדוע הוא שם? בבית סוהר. אסיר ציון. הוא אסיר ציון? כן. את מוכנה להסביר לנו מה זה אסיר ציון? אסיר ציון זה אדם שרוצה לעלות לארץ, ולא נותנים לו, ואוסרים אותו בגלל שהוא לא רוצה לעלות לארץ. סיפור די עצוב. אוסרים אותו פשוט משום שהוא רוצה לעלות ארצה. את זוכרת עוד איזשהו שיר? כן. אחר מרוסיה שמזכיר את ישראל או איזשהו חג? כן. איזה? חג העצמאות. את חג העצמאות הוא מזכיר. איזה כן. שיר זה? כחול ולבן. כחול ולבן, ואת מוכנה לשיר לנו את השיר הזה? כן. בבקשה. כחול ולבן, כחול ולבן, זה צבע שלי, זה צבע שלי. כחול ולבן, כחול ולבן, צבעי אדמתי, צבעי אדמתי. כחול ולבן, כחול ולבן, זה צבע שלי. כל ימי לעולם. תודה רבה. תודה רבה לפלינה, שהיא עולה חדשה מברית המועצות לפני כארבע שנים. לידה יושבת אסתר, שהיא מקישנב שבבסרביה ברית המועצות. וכאן ישנם עוד ועוד ילדים שהם עולים חדשים מברית המועצות. אני בטוח שאנחנו עוד נקבל עוד ועוד ועוד עולים מברית המועצות, ונספר עוד הרבה סיפורים על ברית המועצות, כפי שאנחנו היום מספרים ביציאת מצרים. אולם בינתיים נעבור לקבוצה של עולים אחרים. יש לנו כאן קבוצה של בני עולי תימן. יש לנו כאן את להקת ענבל, יש לנו כאן את הגברת שרה לוי תנאי, שהיא המנהלת והמייסדת של להקת ענבל, שהם בנים של העלייה שבאה מתימן. לעלייה שבאה מתימן, לפני שנים לא רבות, קראנו מרבד הקסמים. מבצע העלייה, הדרך שבה הביאו את העולים, נקראת מרבד הקסמים. מדוע מרבד הקסמים? אתם בוודאי כולכם מכירים את סיפורי אלף לילה ולילה, לא? מכירים? יופי, תודה. ובכן, אתם זוכרים משם את מרבד הקסמים? כאשר היו אומרים מילת קסם, המרבד היה מתופף, ועליו היו רכובים אנשים. ובכן, מילת הקסם של יהודי תימן שרצו לעלות ארצה, הייתה ארץ ישראל. הם קיוו להגיע לארץ ישראל, הם חלמו על ארץ ישראל. כל השאיפות שלהם היו כאן להיות בארץ ישראל. והם, יהודי תימן, היו שרים כך: מי יתנני עוף כמו יונים, אשק אבנייך, אכונן אפרייך. Thank you.
השיר היפה ששמעתם ידוע ואהוב על כל יהודי תימן. הקריה היפהפייה היא כמובן ירושלים, שאליה התגעגעו ועליה שרו היהודים בכל העולם, וכמובן גם יהודי תימן. יהודי תימן ישבו בארץ רחוקה ונידחת, בקצה הדרומי של חצי האי ערב. מדבר גדול ואכזרי הפריד ביניהם ובין כל אחיהם בתפוצות הגולה. הם היו משועבדים לשליטים תימנים שנקראו אימאמים. כאשר היה אימאם טוב וסובלני, היה הסבל של יהודי תימן קצת יותר קל. אבל כאשר היה אימאם קשה, הסבל היה יותר גדול. וכמובן היהודים התגעגעו וקיוו וציפו לאיזה משה שיבוא ויגאל אותם. והנה בא הגואל, באה הבשורה, קמה מדינת ישראל, וכל היהודים ארזו את כל מה שאכלו ועפו וטסו לישראל. הנה הם במדבר, אתם רואים, יושבים, משתדלים לחיות חיים רגילים עד כמה שאפשר במחנות ארעיים. אפילו את ליל הסדר, את הפסח, הם חוגגים במחנות. הנה שולחן הסדר. הנה אתם רואים, יציאת תימן מזכירה מאוד מאוד את יציאת מצרים. יחפים, קרועים, בלויים, אינם מפחדים מהמדבר הגדול. הולכים ונודדים ומצפים לרגע שיגיעו לישראל. השירים של יהודי תימן גם הם ספוגים געגועים כמו תפילות. עכשיו ישיר לכם צדוק שיר שהוא במבטא תימני. אני חושבת שאתם מבינים כל כך את המבטא התימני, על כן אקרא לכם כמה שורות במבטא שיובן לכם. שדי אמור נא די לגלותנו, קום וקבץ את פלטתנו. מי הוא אשר יגאל, ואת מי נשאלה, ולמי יהי משפט גאולתנו? ולמי ימי שפר
רבנו, מי הוא אשר נרעל, ואת מי נשאלו, ולמי המשפט שאול עושינו. יוקי להו נחיל לבד ולישחו, ודאי הרגשתם שגם הריקוד, כמו השיר, כולו ספוג געגועים. הידיים מפרפרות כמו יונים באוויר, והגוף מזועזע מעוצמת הכיסופים והגעגועים. גם הנשים בתימן הן מתפללות בדרכן שלהן, אבל בעוד היהודים, התימנים, הגברים, שרים בעברית, הנשים שרות בערבית, כי הן עוסקות בעבודות של ימי החול, והעברית היא לשון הקודש. הנה הן מראות לנו כמה מעבודות הבית שהן עושות. ואחר כך גם הריקוד שלהן הוא מצומצם במקום, כי יהודי תימן לא רקדו באוויר החופשי, לא היו להם שדות, לא היו להם גנים גדולים, תמיד רקדו בבית, נעתים רקדן או שניים. ועל כן רואים את זה גם בריקוד, שהוא מצומצם במקום, רק מלמעלה למטה, מן השמיים אל הארץ, מן האדמה אל השמיים. יא ראיתני ורדה פי מדירה בצין לא חד יגול לי לא שהרג ולא לי יא ראיתני ורדה פי מדירה בצין
golle la sharab wala la ya raitani warde fi madraba sai la had ya golle la sharab wala la ya raitani warde fi madraba sai لا حد يقول لي لا شارق ولا لاي لو زي على وادي لو جي عيد نيا لو زي على وادي لو زي على وادي لو جي عيد نيا لو زي على وادي لو زي على وادي لو جي عيد نيا لو زي على وادي ברצוני להודות לבני ובנות להקת ענבל, ברצוני להודות לגברת שרה לוי תנאי, שהיא מייסדת להקת ענבל, יוצרת הריקודים והמנהלת האומנותית, וברצוני להודות לאחים ולאחיות, בשמי ובשם כולכם כמובן. אבל לפני סיום התוכנית, אני רוצה לקרוא לכם שיר שכתב נתן אלתרמן, הוא כתב אותו עם עליית מרבד הקסמים. אתם זוכרים שסיפרתי לכם על מרבד הקסמים, כן? זוכרים? תודה. שם השיר בואי תימן. המטוס חג ונע וירום לסימן, וילך רועם בשערות תימן. מתחפיו סובבים נוהמים כשור פר, וכנפיו נוצצות וקפיציו אין מספר, כי לא ייפלא מאדוני דבר. וצפופים במטוס עם קצת קווה והל, יושבים צדיקים שפזורה ישראל. המכונה תגמה מרומים ברינה, והם מתכווצים בכפיפה וגחינה, שלא ידחקו את רגלי השכינה. ולכן זאת הפעם, בבוא מועדו, רק נטלו בפשטות איש צרורו בידו, וילכו וייסו, וברוך שם כבודו. בקיצור, וגולשם משמיים ללוד, נקבל אותם בהצדעה וסילוד. ולטף המביט בעיניים יונים, או לסב, סיסמאות על ציון, על ננעים. לא צריך, כי כולם בהחלט ציונים. רק נדאג שימצא איש גפנו ביתו, כי כולם חרוצים איש מהיר במלאכתו. ונדאג שגופם מעט קט ישתמן. כי ברוח ושאר מעלות מי ייתן והיו מתחלקים הם איתנו. אמן. Amen.
לחזור.